בעולם של פלאפונים, סרט נע של פרסומות. אני שואל אותך, לאן הגענו? געגוע לתמימות שכבר עבדה ולא תחזור. היום הכל מזון מהיר, מה כבר הספקנו? ועוד תוכנית בטלוויזיה זה מתקתק ונוצץ. שוב מנסים לייצר כוכב ב8 שבועות. זה לא מפסיק לזוז, רק מתקדם ובועט. חכי עוד רגע לפחות. ובלילה, לילה, אני לא נרדם, אז בואי ניסע לרדוף אחרי השקט. איזה לילה, לילה, עד קצה העולם, אקח אותך נברח מהשלכת. ושוב הבוקר מתעורר ועוד כותרת בעיתון. המלחמה אולי תחזור בסוף הקיץ. זה לא מצחיק אבל מזמן כבר נגמרו לי הדמעות. יש פה אלפי עונים ולא על אחד של זית. אני אומר לך